ערב טוב לכם מאולפני הידברות, אנחנו אחרי חג הפסח, עדיין בספירת העומר ואתם איתנו לעוד תוכנית של הלכה למעשה. את הדיל אתם כבר זוכרים, אתם שואלים שאלות, את הסוגיות הבוערות, את השאלות החשובות ביותר שלכם, אתם שואלים, כי איתנו באולפן נמצא הרב ירון אשכנזי, ואנחנו מזכירים לכם גם לאן אתם יכולים לשלוח את השאלות האלה, הם נמצאים במסך, כאן למטה, מספר 052 0529-5516 שתיים ארבע, לשם אתם שולחים את השאלות, תציפו אותנו, אנחנו כאן כדי לענות על הכל, הרב ירון אשכנזי. ערב טוב, מה נשמע? ערב טוב, איציק. אנחנו אחרי <אח> הפסח, איך היה החג? עבר מהר, מאוד <אח> מאוד מהר. <אח> היה כל כך טוב, באמת, מלא שמחה, מלא רוגע, מלא חירות. כן, חג <אח> החירות שלנו. חוזרים לתלם, בעזרת השם. <אח> חוזרים <אח> לתלם. אוקיי, okay. בשבוע שעבר היו כאן לא מעט סוגיות בוערות בנוגע לפסח, לענייני חול המועד בעיקר. Uh, אני מקווה שענינו כאן uh, על רוב השאלות uh, למעשה, ומה, וכמעט כולם כאילו uh, תשובות לשאלות שלהם, והיום אנחנו חוזרים לתוכנית המסורתית שלנו בימי הספירה, בימי uh, uh, ספירת uh, uh, העומר. Mm -hmm. uh, אז יהיו לא מעט שאלות, יהיו גם שאלות בנוגע לענייני ספירת העומר וגם שאלות אחרות, אבל אני רוצה להתחיל איתך uh, דווקא הרב uh, בנוגע לשאלה. שקשורה שוב למזון. רוב השאלות שלנו הם על מזון כאן בתוכנית בדרך כלל, לפחות בתוכניות האחרונות, ומישהו כאן כותב לנו כך, שלום לרב הגאון, יישר כוח על התוכנית, מה מברכים על טורטייה שעשויה מ-30% קמח חיטה מלא? כן, 30% קמח חיטה, והשאר מהו? השאר קמח תירס, דברים כאלה. אני מניח שכן, כמו ברוב הטורטיות. וביצים, אז זה ברכתו תהיה מזונות. מכיוון שיש 30 אחוז קמח, אז ברכתו תהיה מזונות. אם יש טעם אחר לעיסה, אם יש איזשהו טעם של מתיקות, או יש טעם של שומניות, או ביצים, או משהו כזה שמרגישים, תהיה ברכתו מזונות. אם זה קמח חיטה, שהוא מרגישים את זה כפיתה רגילה, לכאורה תהיה ברכתו המוציא. יש המון פעמים, הרב, שאנחנו כבר אחרי פסח, אז אפשר לדבר על זה. אתה יודע, שאתה נכנס למאפייה, ויש לך איזשהו ספק, אתה רואה לחמניות, טיפ, מעט מבריקות, אתה בטוח שהן לחמניות מזונות, אתה שואל את המוכר, ולפעמים מסתבר שזה, שזה לחמניה שמברכים עליה מוציא. אם אפשר איזשהו חידוד בעניין הזה, מה מבדיל בין מזונות למוציא? במראה הזה? העין אני לא יודע להגיד לך, איציק. כן. זה צריך יותר אולי עין מקצועית שיודעת mm -hmm. להבחין, אבל uh, ההבדל בין המוציא לבין מזונות, זה אומר, או מתיקות, mm -hmm. או הרבה שמן, או ביצים, mm -hmm. או תבלין. כלומר, ברגע שיש לך הרבה מאוד, העיסה הת... היא לא עיסה רגילה. יש בה יותר מדי תבלינים אה, ודברים שהופכים אותה למשהו אחר, לאיזה סוג של חטיף. אז זה נהפך להיות חטיף. אבל ברגע שהעיסה הזאת היא עיסה רגילה, אז זה ברכתם מוציא. אוקיי, okay, כבוד הרב, תראה, יש, יש, יש כאן שאלה, אני בדרך כלל לא נוטה להכניס הקשרים פוליטיים לתוך התוכנית שלנו, אבל זו שאלה שבאמת חוזרת על עצמה, וראה, וגם הרב הגאון הרב זמיר כהן ענה עליה בהקשר של עידית סילמן. שואלים כאן מה דעת הרב על הפרישה של עידית סילמן מהממשלה, והאם הוא חושב שעשתה מעשה כדי להציל את עם ישראל. אני אגיד לך, אני באמת, כמו שאמרת, אני לא מתעסק בפוליטיקה. זה לא התחום שלי. התחום שלי זה להעביר את ההלכה ולהיות כמה שיותר בהלכה. אבל באמת, נקודה אחת אני חייב לומר לך ש... מה אני ראיתי בסיפור הזה. כמובן, זה בוודאי... דבר גדול, היא עשתה קידוש השם גדול, לא ב... עזוב את זה, את העניין של הממשלה, שאולי יש כאלו שכן אוהבים את הממשלה הזאת או לא אוהבים את הממשלה הזאת, אבל היא עשתה מעשה גדול בזה שהיא יצאה מהממשלה בגלל שכאב לה על החמץ. זה דבר גדול. זה אנחנו לא שמענו בשנה האחרונה. מישהו שכאב צריך, לו... צריך רק להזכיר את ההקשר, עניין החמץ כמובן, והכנסתו לבתי החולים. כן. היא עזבה על זה שכאב לה הדבר הזה. וזה לא שמענו בשנה האחרונה. מישהו שכאב לו התורה, מישהו שכאב לו קיום התורה, היהדות, לא שמענו בממשלה הזאת, לצערנו, בשנה האחרונה. ברוך השם, ראינו אחת שקמה ואמרה, מפריע לי, אני לא יכולה... לעשות משהו נגד המצפון הדתי שלי, נגד היהדות, לא יכולה. זה קידוש השם. ועדיין, ספגה, אגידך... ספגה לא מעט קיתונות, uh, uh, מה שנקרא, מ... מהעבר השני, עידית uh, סילמן, והיה שבוע מאוד uh, סוער מבחינה פוליטית בעקבות <אבל> ההחלטה ה... הזאת. אבל אני אגיד לך עוד משהו, שדבר שנוסף שלמדתי. ביום ראשון, ראש חודש ניסן, לפני כמעט שלוש, לפני שלוש שבועות למעשה. הייתה, הייתה, שידור, היה שידור בביתו של מרן ראש הישיבה חכם שלום כהן. Mm -hmm. בבית שלו, של הידברות על הפיגועים. חכם שלום, באותו לילה, אמר, דיבר על הפיגועים, על החיזוקים שצריכים לעשות, תוך כדי נכנס לעניין של הממשלה. ואמר, ריבונו של עולם, הממשלה הזאת הורגת אותנו. אין לנו כוח. או שיפלו, או שיחזרו בתשובה. עידית סילמן הגישה את ההתפטרות שלה ביום שלישי בבוקר. זאת אומרת, פחות מ-48 שעות הגישה... מאז את... אותו שיעור. מאז אותו שיעור שחכם שלום התפלל. וזה מ... מחזיר אותנו... שחרי מרשת. שמיים נפתחו, אתה אומר. מרן הרב עובדיה אמר על חכם שלום שהוא פה קדוש. הוא פה קדוש, והפה שלו, מה שהוא מוציא מהפה, זה כמו אש. הוא פה קדוש. אני אומר לך, זה ראיתי בעיניים, וזה חיזק לי את האמונת חכמים. אז זה שני הדברים שאני לקחתי מהנושא הזה. זה מה שלקחת. טוב. הקידוש השם שהיא עשתה מצד היהדות, והכוח של, של, של התפילה של חכם שלום כהן. יפה. טוב, הרב, אז אה, מעניינים פוליטיים שבדרך כלל נכנסים, כי אנחנו רוצים לחזור... זה לא לחזור... פוליטיקה. מה שאמרתי זה לא פוליטיקה. לא, מה שאתה אמרת לא, אבל עניין עידית סילמן בהחלט שייך להקשרים פוליטיים כאלו ואחרים, אבל אנחנו רוצים לחזור רגע לעניינים שלנו, ספירת העומר. אמרנו שיהיו לא מעט שאלות. הנה, כבר שולחים את השאלה הראשונה. אנשים רוצים להסתפר ביום שישי. מותר? אז להסתפר אסור. מה שמרן הרב עובדיה התיר, הוא התיר באנשים שקשה להם הגילוח. להתגלח מכיוון שיש אנשים שרגילים להתגלח כל יום, ויש להם צער גדול בגילוח, פה מרן הרב עובדיה... זה רעובדיה... לא משהו שהוא נדיר, אגב, משהו שהוא די שכיח. אנשים מתגלחים, יש הרבה אנשים שמתגלחים כל יום. כן. אז מי שמתגלח כל יום, ויש לו צער גדול מאוד, הרב עובדיה התיר ביום שישי להתגלח. להתגלח בלבד. להתגלח. יש אנשים שאני מכיר אותם, איציק, שמתגלחים כל יום, כל הראש. Mm -hmm. מכיר כמה אנשים כאלה. אתה יודע, דווקא אלה שהולכים מגולחים, אתה אומר להם, אל תתגלחו שבועיים, אומר לך, אני נהיה בן גוריון. כן. איזה בן גוריון? נהיה לך כמה קוצים, מה אתה? יש אנשים כל יום מסתפרים כל הראש. אז לאותם אנשים גם כן, הגילוח מותר רק על הזקן בלבד. Mm -hmm. לא מותר את הראש. כן, ביום לתקר שישי לתקר ועל הזקן. יש לך התפר הדק, מה שנקרא, שבין הפאה לבין צריך ה... גם לגלה צריך גם לגלח ממה. צריך לשים לב מה מותר ומה אסור. מתחת לעצם, בעצם. סמוך לתנוך. זה, זה המקום. שהוא אה, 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 אפשר לגלח מבחינת הזק. טוב, מכיוון שחזרנו לשאלות אה, של אחרי פסח, גם מהספירה, אבל יש, יש כאן אה, אה, צופה שלנו שמבקש מהרב, האם כבוד הרב היקר יוכל, יוכל לתת לי סגולה לפרנסה. פרנסה טובה. יש כמה וכמה סגולות טובות לפרנסה, אבל אולי נתחיל מהסגולה של הגמרא. Mm -hmm. הגמרא אומרת, שאדם שזהיר לקדש על יין, על יין. אז הוא זוכה לעשירות. גמרא מספרת שהיה איזה אחד מהתנאים, שהיה לו, היה עני מרוד, אבל היה מקפיד מאוד על העניין של, של קידוש בליל שבת, על יין, והוא התעשר עושר רב. אז לכן, העצה הנכונה, קודם כל כמובן לעשות קידוש, ולעשות כן. קידוש על יין. לעשות קידוש על יין ש... ולא מיץ ענבים. לא מיץ ענבים. זה הדבר הראשון. Mm -hmm. כמובן שיש עוד סגולות נוספות שמובאות בדברי הפוסקים. יש את העניין של המעשר, מה שהתורה הקדושה אומרת. עשר בשביל שתתעשר, אז mm -hmm. מעשר כספים, אמנם זה מחמת מנהג, אבל יש בזה את הסגולה. הגאון מווילנה כותב שמי שנותן חומש יזכה לעשירות. אם uh, ייתן מעשר... יזכה שיהיו מזונתם יצויים לו לא בכבוד. אם נותן חומש, יזכה לעשירות. אז הנה סגולה נוספת של הגרון מווילנא. יש עוד סגולות נוספות, אבל זה שתי הסגולות כן. המרכזיות. אני נזכר בדורות הקודמים שבהם הסבתא הייתה אומרת, אל תאכל את הפירורים מתוך הצלחת, זה מביא לידי עוני. אז אין דבר כזה. אדרבה, <laughs> כתוב שה... שאדם שמקפיד לאכול את הפירורים, שהוא מזהיר בכבוד האוכלים, אז הוא... זה מביא עשירות. מביא עשירות. אדרבה, לא לזלזל בפיאורים, כלומר, לא לאבד את הפיאורים. העיבוד של הפיאורים, זה מביא לידי עניות. כלומר, עדיף לאכול ולא לזרוק אותם לפח. כן. אוקיי, אנחנו חוזרים רגע לענייני פסח דווקא, אבל בהקשר שלנו, שואל כאן אחד הצופים שלנו, האם מותר לקנות חמץ שעה במכולת לפני פסח? אם המכולת עשתה מכירת חמץ, או שצריך דווקא... חמץ מאחרי הפסח. כן, בהחלט שאפשר. מכירת חמץ שעשינו היא מכירה גמורה, והיא מועילה גם על חמץ גמור, ואין שום בעיה. אפשר uh, לקנות. יש כאלה שמחמירים לקנות חמץ דווקא שנטחן אחרי הפסח, mm -hmm. שנאפה אחרי הפסח. כך דעת הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה, שהיה אומר שכדאי לקנות דברים מאחרי פסח, אבל... אנחנו, צריך לדעת שזה רק חומרה, זה לא עיקר הדין. Okay. יש אנשים שכאילו תופסים את זה כאילו זה איסור חמץ, זה לא איסור חמץ. המכירה היא מכירה גמורה. כל מי שהיה פעם במכירת חמץ, וגם כאן, בארגון שלנו, עשו את המכירת חמץ עם רבנות בת עם הגאון הרב אליהו בר שלום, והיה שם הרב זמיר, וזה נמצא באתר, אפשר לצפות במכירה, עשו שבע קניינים. שבע קניינים עושים עם הגוי, על מכירה גמורה, מה מכרו לו? חתול בשק? מכרו לו גם את החמץ, הכל מכרו לו. אוקיי, okay, הרב, בעוד uh, יומיים מהיום, ערב יום השואה והגבורה, וכמובן uh, צריך להזכיר גם... Uh, את העניין הזה, יש כאן שאלות שחוזרות לגבי עניין יום השואה, ואחת השאלות שחוזרת על עצמה, אני חושב שראוי גם להשיב עליה, כותבת לנו כאן אחת הצופות שלנו, אני תודה על התוכנית, אני רוצה לשאול שאלה שבוערת בי, וסליחה על הסגנון, אני רק רוצה לשאול, וברור שהשאלה הזאת תהיה מובנת, עוד יומיים מיום השואה והגבורה, מדי שנה אנחנו רואים חרדים שנוסעים לטיולים ועושים על האש, וכמובן שלא עומדים בצפירה, ומזלזלים לגמרי ב... הכאב הכללי שנוגע בכל אזרח ישראלי ביום הזה, האם זה נראה לכם הגיוני כך לפגוע ברגשות הציבור? או, זו שאלה... אני זוכר את אותו סרטון מפורסם שבו הראו באמת כמה חבר'ה שעושים על האש. זה היה... זה כאב לציבור בכלל, אבל גם צריך לציין ולומר את האמת, זה לא רק החרדים. יפה. אז קודם כל התחלת עם התשובה. אני חושב שדעתי... אם אתה שואל אותי, כל שנה מחדש מקפיצים את אותו סרטון, או שיש להם שניים-שלושה סרטונים שמתחלפים מדי שנה בשנה, זה לא שכל שנה הולכים ורואים אה, חרדים חדשים שעושים על האש. אבל בואו נתחיל. אם אנחנו כבר מדברים על יום השער והגבורה, אני רוצה אולי להכניס את הדברים לפרופורציות איציק. כביכול, ותרשי לי, את מדברת מהלב, גם אני אדבר מהלב. אני רוצה לשאול אותך שאלה. וכי השואה הייתה רק לחילונים? השואה הייתה גם לחרדים. כמה קהילות קודש נחרבו בשואה, כמה אדמו"רים מתו בשואה, כמה אנשים נשארו ערירים. מה זה, רק, רק חילונים היו בשואה? האם אתה יודע, איציק, שיש יום שנקרא יום הקדיש הכללי? כן, בוודאי. מתי זה? בעשרה בטבת. בעשרה בטבת. יש יום הקדיש הכללי, זה יום שקבעה אותו הרבנות הראשית לישראל כיום הקדיש הכללי, שבו אנחנו... הם צמים. מצ, צמים ומתפעלים, והכל לעילוי נשמתם של אותם קדושי השואה. אז אנחנו באמת כואבים את הכאב של כולם, ובוודאי, זו לא שאלה. היום הזה, שזה יום נקבע, שנקבע על, על ידי המדינה, ברור שצריך לכבד את הרגשות, ואני כאן, גם כן אם יש בחורי ישיבה ששומעים אותי, אז אני אומר, רבותיי, <coughs> לא עושים ביום הזה מנגל, זה בוודאי שלא. לא עושים ביום הזה לא מנגל ולא כלום, ואם אדם נמצא ברחוב, אז שיעמוד בצפירה. לא שייך ביום הזה, אפשר לוותר. כן, אם הוא נמצא ברחוב, גם יכול לעמוד בצפירה. זה לא איסור לעמוד, אבל בן אדם שנמצא בבית, אנחנו יודעים שהעמידה בצפירה, היא אין בה שום משמעות, שום משמעות רוחנית. ואנחנו, עם ישראל, זה עם רוחני. זה עם של תורה, זה עם של קדושה. העמידה בצפירה היא מנהג הגויים. שבדור הקודם הרבנים אמרו לא לעמוד. רק בדור הזה בגלל שהציבור הוא כבר... אה, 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 זה דור שני אבל, יש שלכים. אבל הרב, אני, אני חייב לשאול אותך משהו. תראה, יש איזשהו פתרון לעניין הזה שאני שמעתי כבר מכמה רבנים, אה, ואני חושב שהפתרון הזה הגיוני לשני הצדדים, כי יש פה, יש פה מחלוקת שבאמת בו צריך לדבר עליה, יש איזה פיל לבן בחדר שצריך לדבר עליו ולפתוח אותו. אה, דיברו אותם רבנים ואמרו, נורא פשוט, לאותם חרדים, עמדו במקום ותאמרו פרקי תהילים. נכון. לכן, להגיד, לה, אם בן אדם נמצא ברחוב, בוודאי שיעמוד. אין שאלה. אני יכול להגיד לך, יציק, שאני, הרבה פעמים אני מסתכל ב ברחוב, לפחות איפה באזור שאני גר, כולם עומדים. מי שנמצא ברחוב, עומד. <laughs> בבית לא. למה? כי זה מנהג הגויים. זה לא דבר שיש לו משמעות. אנחנו בוודאי אומרים פרק תהילים. אנחנו אומרים פרק תהילים, אנחנו מצטערים ביום הזה. כנ"ל לגבי כל העניין שעושים. ואילו נשמת אותם הנרצחים, שנרצחו, וכנ"ל גם כן על, ב, ביום הזיכרון, שזה יום עצוב לכ, לכל כלל ישראל. החרדים והחילונים, האם, כולם. האם מהרב יש איסור בתוך הבית לעמוד ולומר פרק תהילים? אין איסור. אין איסור. אין משמעות. מה ההבדל אם אתה עומד או יושב? אם זה רגשית, עושה לך אה, מצב רוח. יוצר איזושה... איזשהו עניין של הזדהות אולי. הזדהות של מה? תזדהה עם פרק תהילים, תזדהה עם, uh, עם אמירת משנה, אין בעיה, אבל אם אתה מרגיש שזה מה שנותן לך את התחושת uh, שייכות למצב, בסדר, אתה יכול לעשות את זה, אבל להפוך את זה להלכה למשה מסיני, כשאנחנו רואים אנשים בתשעה באב ששומעים מוזיקה והם לא אכפת להם על חורבן בית המקדש, על אותם המיליונים שמתו בחורבן בית המקדש, הם לא מתחשבים ברגשות, מה היו מאותם אלה ומה, ואלה שנוסעים בשבת, ואולי גם קצת פוגעים ברגשות. אי אפשר, אנחנו פה מדינה שיש אז, חלק אז כאלה וחלק על הרקע כאלה. הזה, הרב. כמו שהחרדים צריכים להבין את החילונים לפעמים, <אח> וצריכים לדון אותם לקרף זכות, גם החילונים צריכים לדון את החרדים לקרף זכות. נכון. ובדיוק בהקשר הזה אני אומר, הרבנים שאומרים לאותם חרדים, עמדו במקום, תאמרו, באמת פרקי תהילים אה, לעילוי נשמת הנרצחים אה, ביום השואה. צריך לצאת גם בקריאה, לצד השני. אין שום צורך לנסוע בתשעה באב עם רכב ולהשמיע בו מוזיקה בקולי קולות. גם, אני חושב שברגע ששני הצדדים יהיו כאן מאוחדים בדעותיהם ויכבדו את הצד השני, יהיה הרבה הרבה יותר קל לכולנו. מיד אנחנו נחזור לעוד שאלות, כבוד הרב, בענייני יום השואה והגבורה, אבל קודם לכן, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אל תיתן לי לברוח, גם אם הלילה ארוך ומפותל. כשהשמש שוב נמחקת הורד אליי קצת שקט, הבדידות הזאת צועקת, ולא תמיד זה קל. שלח לי

את האור שנדלק בשוליו של כל כאב תן תקווה קטנה תן תקווה קטנה קצה של אמונה רק אל תשבור אל תשבור לי את הלב john חזרתם אלינו, ואנחנו שוב עם הלכה למעשה. אתם זוכרים, יש כאן את מספר הוואטסאפ כאן למטה, אתם שואלים את השאלות, ואנחנו כאן, רב ירון אשכנזי כאן, כדי לענות לכם על הסוגיות הבוערות. היה דיון מעניין בנוגע ליום השואה, אנחנו מקבלים עוד ועוד ועוד שאלות בנוגע לעניין הזה, אנחנו נתייחס בהמשך. Uh, ירדן שואל, אני מתחזק ברוך השם ורוצה לדעת למה יש אנשים שנמנעים מלאכול חלב נוחי. הרי כתוב על האריזה שזה כשר, איך הרבנות מאשרת דבר כזה. כבוד הרב. יפה. אז הוא שואל איך הרבנות מאשרת או למה אנשים נמנעים? גם וגם. <laughs> <laughs> טוב, אז uh, ירדן היקר. העניין של חלב נוחי, אבקת חלב נוחי, הוא דבר שתלוי במחלוקת. הרב צבי פסח פרנק התיר. לאכול אבקת חלב נוחי. הוא אומר כי הוא, אף על פי שחלב אסור לשתות חלב נוחי, אבקת חלב, הרב צבי פסח פרנק אמר שעל זה לא נאסר. חזון איש נוקט שגם אבקת חלב אסורה, כמו אותו דבר, כמו החלב עצמו. אז אנחנו נוקטים, הרבנות נוהגת, כמו עיקר הדין. יש מתירים, אז יש מתירים, אז אפשר להתיר את זה. כמובן מי שנוהג להתיר, יכול להמשיך במנהגו, לאכול אבקת חלב נוחי, לאכול חטיפים שיש בהם אבקת חלב נוחי. בסדר גמור, יש על מי לסמוך. אבל זה נהיה מהדרין, איציק? לא. ברור שלא. ממש לא מהדרין. כי החזון איש אוסר. יש הרבה שאוסרים. לא רק חזון איש, mm -hmm. יש הרבה פוסקים שאוסרים. גם היום בזמננו, יש הרבה תהליכי ייצור באבקת חלב עצמו. עושים כל מיני תמציות טעם, כל מיני דברים. לא בהכרח שווקת חלב נוכרי היא כזה מוצר תמים. לכן צריך כשרות על הדבר הזה. רבנות, בסדר, מאשרת, היא כנראה בודקת את, ה, את הרכיבים הללו, אבל בוודאי שזה לא מהדרין. אוקיי, okay, אז אתה יודע מה, כבוד הרב, אני מדלג על כמה שאלות כי בדיוק שאלו אותנו עוד איזו שאלה בהקשר של מהדרין וגלאט, על ההבדלים ביניהם. אז שואלים אותנו, מה ההבדל בין גלאט לבין, לבין מהדרין? האם אחד הוא בעוף, אה, אה, מהדרין הוא רק בעוף או שהוא גם בבשר? אם אתה יכול לעשות לנו קצת סדר הרב בעניין הזה של הכשרויות. בדרך כלל גלאט, זה, זה, זה פשוט שני מושגים שהם אותו דבר. מהדרין וגלת זה אותו דבר. באופי ובבשר. רק מה, גלת זה חלק. זה חלק. אז בדרך כלל, כשאנחנו מדברים על גלת, מדברים על מוצרי בשר. שבבשר שייך חלק וכשר וזה, אז לכן גלת זה יותר מושגים שייכים בשרים. האם זה גלת או לא גלת. אבל מהדרין, בדרך כלל המהדרין היום, כל המהדרין הם לא משתמשים עם בשר כשר. משתמשים רק עם בשר חלק, גלאט. אז מילא, זה, זה חופף אחד לשני. הרבה ל... פעמים הרבה אנחנו רואים גם מסעדות שעל אחד כתוב מהדרין ועל השנייה כתוב גלאט. אז כשכותבים גלאט, אני מניח שהכוונה היא לזה שהבש... שהבשר הוא חלק. כשכותבים מהדרין, אז המסעדה היא בכשרות מהדרין, זאת הכוונה בדרך כלל יתר... במסעדות חלביות. כן, אז אני רוצה באמת פה להיכנס, איציק, לנקודה הזאת, אם אתה מדבר על מסעדות ועל כל מיני דברים כאלה. לפעמים בן אדם נכנס, הוא מחפש את התעודה, הוא רואה כתוב גלאט, אומר יופי, מצוין. מה גלאט? גלאט של מה? מי עומד מאחורי הגלאט הזה? תאר לעצמך שיעמוד על זה הגלאט של מנסור עבאס. כן. ייתן לך גלאט. נתקלתי פעם, אגב, בסיפור אמיתי, שבו מסעדה הכריזה שהיא כשרה, המדבקה על הבשר הייתה כשרה, ואתה לא רוצה לדעת מאיכן הגיע הבשר. אוי ואבוי. אז כן, בכשרות רגילה אגב. כשרות רגילה. כן, אני חושב ש... בעניין של כשרות מהדרין זה פחות, פחות נפוץ, כי גם המשגיח נמצא ונוכח אז יותר. אז צריך באמת לשים לב, כש כשאומרים גלאט, צריך לשים לב מי נותן את ההכשר על הגלאט הזה, או מי נותן את ההכשר על המהדרין הזה. Mm -hmm. אם זה כשרות טובה, כשרות שאפשר לסמוך עליה, יש היום גם רבנויות מהדרין שמצוינות, ממש, שהרבנים שם הם... הם עובדים קשה בשביל לתת מוצר מהדרין אמיתי. יש גם רבנויות מהדרין טובות. Mm -hmm. אבל, בכוונה אני לא רוצה להיכנס לשמות כדי שלא לפגוע בגופים כאלה ואחרים שאולי לא הזכרתי את שמם. אבל יש רבנויות טובות. הסימן הנכון ביותר, אם אתה רוצה לדעת האם המסעדה הזאת היא מהדרין באמת או לא, אתה רוצה סימן אחד, ניתן לך אותו, אתה... אם הייתי צריך לנחש, הייתי... הייתי אולי... מה היית בודק? את הכרוב ואת הירק. הכרוב ואת הירק. הכרוב והירק? חסלת. הכל חסלת. כן, מה זה חסלת? כן, אז מה... אני בודק איפה המשגיח. איפה המשגיח? כן. זו שאלה באמת, אתה יודע מה? זו כנראה השאלה הטובה ביותר. איפה המשגיח? עכשיו, אם אני... אם המשגיח נמצא במקום, סימן שזה מהדרין. אם הוא לא במקום, זה כבר שאלה שצריך לשאול. <laughs> כן. עכשיו, אם הוא לא במקום, אז אפשר להרים טלפון. לשאול. שתיים, שלוש שאלות, להבין מה מדובר. איזה בשרים אתם מבינים? לא, מהדרין, מהדרין. מהדרין של מי? ואז <laughs> להבין. כן. <laughs> <laughs> היה פעם, אני אספר לך סיפור, איציק, היה איזה אירוע שהזמינו אותי. באיזה מלון. הזמינו אותנו לשבת, המלון היה לא מהדרין, הביאו לנו מנות סגורות מאולם בירושלים. והן היו חתומות בבד"ץ? היו חתומות, בבד"ץ, כן. מנות סגורות. כן. לא אכלתי כלום במלון הזה, אבל השמחה התחילה כבר ביום שישי בבוקר, זה היה בר מצווה. אז עשו שמחה ביום שישי בבוקר, ובאנו שם, ארוחת בוקר, וישבנו, לא אכלנו כלום, אבל... בא על השמחה, ניסה להפציר, תאכלו, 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 הנה נביא לכם את המשגיח. הגיע המשגיח, אומר, זה מהדרין, זה מהדרין, זה מהדרין, זה מהדרין. טוב, ואז אני אומר לו על המשקה, היה שם איזה משקה. אני אומר, תגיד לי, מה זה המשקה הזה? מסתכל, אומר, מה? מה זה? מה זה? לוקח את המשקה, שם, מוזג לעצמו כוס, תואם, אה, ah, זה מהדרין, זה מהדרין. אמרתי, זה ככה, זה נגמר. הטעם קובע. הוא כבר לא יודע כבר מה מביאים לארוחה, איך אני יכול לסמוך עליו? שהוא יודע מה זה מהדרין, מה זה לא מהדרין. כן, היה גם סיפור על בית מלון לפני כמה שנים, שלמיטב הבנתי גילו שם משהו טרף, והיה צריך לפסול את... היו שם גם אנשים דתיים, היה צריך לפסול בכלל את כל הארוחות באותו שלב, משהו שהוא באמת... בעתיד, ראוי לבדוק, ראוי לבדוק. זה חן כן משגיח. בקיצור, אם ענה לכם מנסור עבאס, זה פחות קשה. <laughs> טוב, אנחנו לשאלה הלכתית בנוגע לעניינים כלכליים. גם פינת כלכלה יש לנו כאן בתוכנית, ושואל <laughs> אותנו אחד הצופים שלנו, אני משקיע בשוק ההון, ורציתי לדעת למה צריך להשקיע במסלול כשר, ולמה בכלל מחלקים כשרות לכסף שלנו. הוא כל כך צודק בשאלה, אבל הוא פשוט לא, פשוט חסר איזשהו משהו בהבנה. התורה הקדושה אומרת שאסור לבן אדם להלוות לחברו בריבית. נשך ותרבית אסור. זה התורה הקדושה אומרת. כאשר אני מפקיד כסף בבנק, או מלווה לחבר, או נותן לפי בתמורת ריבית, זה איסור תורה. כאשר אני עכשיו משקיע את הכסף של הפנסיה שלי בקרן מסוימת, שהיא עושה השקעות והלוואות וכדומה, <סיע> בלי היתר עסקה. היתר עסקה זה סוג של הסכם שהחברות עושות כדי לפתור את הבעיה הזאת של ריבית, שלא יהיה בעיה של ריבית מהתורה. <סיע> בדיוק כמו מה שעושים הבנקים, גובים <סיע> מאיתנו, לוקחים <קפי> כספים, <ירם> ובנקים, יש <סיע> את היתר את, את, העסקה. היתר <סיע> העסקה, <עפי> אז בשביל... אגב, בהקשר הזה אני חייב רק, רק משפט בהקשר של היתר העסקה. לפעמים הבנקים גובים ריביות מאוד מופרזות. כן. גם שם מצוי יותר, העסקה, הרי אני מבין את הצורך לגבות ריבית, אבל לפעמים הריביות כמו עמלות היוון וריביות אחרות שיכולות להגיע פתאום לעשרות אלפי שקלים. כשאדם למשל רוצה לפרוע פתאום משכנתה, והבנק דורש ממנו עמלת היוון שיכולה להגיע לעשרות אלפי שקלים. היה ניסיון בתוך הממשלה לעצור את זה, אבל זה לא נעצר בסופו של דבר, והבנקים עדיין ממשיכים לגבות עמלות היוון שיכולות להגיע לעשרות אלפי שקלים. אז בהחלט לא כל מה שהבנק גובה תמיד זה 100% מהאדרין. לכן הרב בן ציון אבא שאול תמיד היה אומר, זכר צדיק לברכה, שלא להיכנס למינוס בבנק, <laughs> כן. כדי שלא, זה אמנם זה לא רלוונטי היום. לקנות ממה שיש. כן, לא רלוונטי כל כך. אבל בגדול, בהיתר עסקה עשו כמה וכמה פרטים, קשה מאוד להיכנס לזה עכשיו בפרקטיקה. כמה פרטים שכביכול האדם שקיבל את ההלוואה, בשביל שיהיה נאמן להגיד, הפסדתי בעסקה, אז uh, צריך, זה 아, הרבה... האישור, לפי מה שאני מבין, זה הבנקים אומרים, יכולנו להשקיע את הכסף במשהו אחר, וזה למעשה ההפסד שלנו, ועל זה אנחנו גובים ממך את, ה, את התשלום, ומזה יש להם את היתר העסקה. לא מה שהם יכלו, אלא מה שאתה עושה עם הכסף. היתר עסקה זה על, ה, על זה שקיבל את הכסף, Okay. שהוא מתעסק עם זה, והוא נגיד קנה בזה דירה או קנה בזה משהו, והערך של הדירה עולה, אז הבנק רוצה להתחלק איתו ברווחים של, ה... של הערך הריאלי שעל ה... שעלתה הדירה, ובצדק לכאורה. הוא רוצה גם להיות שותף. אתה שותף שלי, לא? הרי כשאני הבאתי לך הלוואה, לא הבאתי לך סתם הלוואה. אנחנו נהיינו שותפים בנכס. Okay. השותפות הזאת מקנה לזכות בעליית המחירים. אז בחזרה רגע לשוק ההון, החותמת הזאת של הכשרות. לכן צריך כשרות, כי צריך, הכשרויות שמרות על החברות שלא יעשו איסורי תורה של ריבית. לכן צריך לשמור. אז למעשה, אתה יודע, מי שמלווה בריבית הציק. המלווה בריבית, אומרת הגמרא במסכת בריאה מציע, נכסה מתמוטטים. חוץ מזה שאין לו חלק לעולם הבא, ולא קם לתחיית המתים, ועוד כל מיני דברים שכתוב, גם נכסיו מתמוטטים. קראתי שאגב, הא הא האיסור של הריבית הוא עד כדי כך שאם לקחת מחבר, השאלת ממנו מאכל, והוא מחזיר לך תבנית, או... כן, שזה... צריך רגע... להיזהר גם בדברים הריבית האלה. ריבית דרבנן אמנם, זה לא דאוריית, כן. אבל כנ"ל. זה גם כמובן אסור. ולכן, כאשר באו ונתנו הכשר על הדבר, אז מה שעושים בהכשר, פשוט שומרים לך על הכסף. תחשוב על זה. כן, ערב. מכשרות לכשרות אחרת, עומר מסתובב בכל העולם, והוא רוצה לדעת האם קוקה-קולה כשר בכל העולם, ומה קורה לגבי ספרייט, כי יש שמועות למיניהם שגם הספרייט כשר בכל העולם. אני יודע על קוקה-קולה, אני לא יודע על משהו אחר. קוקה-קולה וספרייט לא הדייט הרגיל, אפשר לשתות בכל העולם. Mm -hmm. יש בזה גליצירין, הגליצירין עצמו הוא עלול להיות מופק משומן מן החי. וזה פה המחלוקת שבין הפוסקים, איך לדון את העניין הזה. מצד אחד, יש פה גליצירין, שהוא ספק שומן מן החיים, מצד שני, לכאורה הוא בטל בשישים. השאלה, האם זה בטל בשישים או לא. יש כאלה שאומרים שזה לא בטל, כי כן הטעם שלו קצת מורגש בתוך הקולה. הרב יצחק יוסף כתב על זה תשובה עם הרב רלב"ג, הרב יצחק יוסף, עם הרב רלב"ג, שגם כן מהמועצה מועצת הרבנות הראשית. שניהם כתבו להתיר את זה, מכיוון שזה נקרא זה וזה גורם. הסוכר והגליצרין שניהם יחד, לגליצרין עצמו לבד אין משמעות. לכן, אפשר לשתור את קוקה קולה וספרייט. פנטות לא. פנטה לא. פנטה לא. רק קוקה קולה וספרייט. טוב. אפשר להתנחם גם בזה שאתה יודע מה אומרים על משקאות שיש בהם uh, uh, חומר, uh, uh, צבע מאכל בצבע כתום. מומלץ שלו, okay. פחות, פחות uh, מומלץ. Uh, הרב, uh, יש כאן uh, עוד צופה שלנו שאומר שהוא מצא את עצמו נוסע הביתה אחרי טיול ארוך, והוא היה מאוד צמא, והוא היה בדרך, והיה קשה לו לנהוג. Uh, בקיצור, הוא עצר בחנות נוחות, אתה יודע, חנויות uh, של תחנות הדלק, uh, היא פתוחה בשבת, הוא קנה מים סגורים בהכשר גבוה, בהכשר של בד"ץ. מים מינרלים? Mm -hmm. מותר, לא מותר, יש פה בעיה של מראית עין אולי? מה הבעיה? שהוא נכנס לחנות, לא הבנתי. חנות פתוחה בשבת. אה, חנות פתוחה בשבת. תראה, אני אגיד לך, זה, בכל הנושא הזה של uh, לקנות במקום מחלל שבת, או להיכנס למקום כזה, אז כמובן שזה לא רצוי. רצוי שבן אדם יחזק דווקא את השומרי שבת. ולא ייכנס למקומות כאלה. אבל, האם יש איסור מצד מסייע, אולי אני מסייע להם, שאני מחזק mm -hmm. אותם? התשובה היא לא. אם יש איזשהו אה, חרם שקבעו כל הרבנים של אותו מקום, למשל, הרבנים באשדוד קבעו על המרכז ביג, בזמנו, אני לא יודע מה קורה היום, mm -hmm. שלא להיכנס לביג. אם יבוא חרדי וייכנס לביג, הוא עובר על חילול השם. חוץ מהעניין הזה שהוא מסייע, הוא גם עובר על חילול השם, גם דתי, חרדי, דתי, לא משנה. כל מי ששומר תורה שייכנס למקום הזה עובר על חילול השם. כי אתה, הרבנים כולם אמרו לא להיכנס לפה, הם מחיילים שבת. יש פה מלחמה על היהדות, אתה נכנס לחילול השם. אבל אם אדם יחיד, עכשיו יצא באיזה מקום, הוא עכשיו רוצה לקנות מים, הוא לא מסייע והוא לא עושה שום דבר, אף אחד לא מרגיש אותו, והוא לא משמעות לכלום. אין לו שום משמעות, לכן יכול לקנות. כמובן, אם יש חנות שומרת שבת, יקנה דווקא אצל השומר שבת. טוב, uh, בתוכנית היום, בכלל בשתי התוכניות האחרונות היו כאן לא מעט שאלות. Uh... שאתה יודע, יוצרות אה, מדברות על הוויכוח היומיומי ועל הפערים היומיומיים אה, או על סוגיות בוערות. הנה אחת מהן כותב לנו כאן, שלום כבוד הרב, אני מתחזק ואני תושב תל אביב, אני אוכל כאשר, רציתי לדעת האם מותר לאכול במסעדה שיש לה כשרות סוהר, ולמה חלק מהרבנים אומרים שזה איסור גמור. יפה מאוד, זו שאלה מצוינת. כבר ו... רואים שהוא מתחזק. כן. אם זה, אם... ואם אתה שואל אותי באמת אה, ישיר, אני גם אענה לך ישיר. אה, אתה יודע, איציק, <laughs> אנחנו מדברים ישיר, כן. אין מה לעשות, צריך לדבר, להעמיד את הדברים על מקומם. כאשר בא בן אדם, עכשיו בא ואומר לך, לא צריך שיהיה מטבח בשרי, מטבח חלבי. או אתה יכול לעשות עיסה חלבית, לשים איזשהו קיסם שזה חלבי, לשים איזה קיסם שהוא בשרי, נמכור את שניהם יחד. אפשר למכור גלידה חלבית במסעדה בשרית. אפשר לעשות כל מיני דברים. לצוהר, יש להם איזשהו סוג של כשרות שנקרא מוכשר. <אח> לא כשר, מוכשר. מה זה המוכשר? המוכשר, זה אומר שהם אחראים שכל המוצרים כשרים, אבל לא בהכרח ש... שהכל כשר באמת, כי אולי yeah. אין איזשהו סוג של פיקוח על המקום. עכשיו, אני רוצה להסביר נקודה... גם, ש... גם חסה יכולה להיות כשרה, אבל מלאה בתולעים. כן, אז אני רוצה להסביר על הנקודה הזאת. הרבנות הראשית הייתה אמונה על הכשרות במשך עשרות שנים. היא זאת שאמונה על הכשרות, עם כל המגרעות שאפשר לומר שהיו ברבנות, אולי אנשים סבלו כל מיני דברים כאלה ואחרים. תחת הדברים של השלטון של הרבנות, אבל היה סדר בדבר הזה שנקרא כשרות. היה גם פחד לבעל מסעדה, שהוא יודע שאם מחר הוא עושה איזושהי טעות, הוא מכניס דבר לא כשר למסעדה, מורידים לו את הכשרות. אז היה איזשהו סוג של פחד. היום אין שום פחד. בא הרב העיר, אומר לו, אני מוריד לך את תעודת הכשרות, אומר לך, אין בעיה, אני הולך לצוהר. אני הולך לצוהר. ילך צוהר, הוא יבוא עם ב... לא צריך צוהר, אני אלך לבואר. לא בואר, אני אלך לזה. זאת אומרת, בקרה. בסופו של דבר הוא יקבל את הכשרות, לא משנה לו מאיפה. אז הוא לא מפחד. כן. אם הוא לא מפחד, אז כמה שצוהר יהיו, ירצו לעשות כשר, לא יצליחו לעשות כשר. לא יצליחו. חוץ מזה, שכמו שאמרנו, שיש להם הרבה הוראות שהם נגד ההוראות של ההלכה, של ה... הסטנדרטית של הרבנות, ואני מאוד נזהר בלשוני, צריך מאוד מאוד להיזהר, כן. אבל זה דבר שאי אפשר לסמוך עליו בכלל, בכלל, בכלל אי אפשר לסמוך עליו. צא ולמד מה כל הרבנים כולם מדברים עכשיו על הרפורמה שהובילו רבני צוהר, רפורמת הכשרות, רפורמת הגיור, שכל הרבנים כולם, דבר אחד עשו, עשתה הממשלה הזאת, דבר מצוין, שאיחדה בין הרבני הציונות הדתית לרבנים החרדים, שכולם נהיו בשורה אחת ובעצה אחת. יפה, אז קיבלנו מזה לפחות איחוד מהממשלה הזאת. אה, טוב, יש לנו עוד כמה שאלות בענייני כשרות, אבל עכשיו, הפסקה קצרה ומיד חוזרים אליכם. בגוף עייף בלב שבור לחתיכות, נחכה לך שתקבל פנינו. לך קראנו בלילות, ועוד נצעק ברחובות, רחם עלינו אבא הושעינו, הושעינו. עם עייף חובש פצעיו, יושב סופר ימיו, צעקות בושה בכל העיר. דור רוצה תשובה עכשיו, זכאי ולא חייב. בגוף עייף מכישלונות, בלב שבור לחתיכות. נחכה לך שתכבל פנינו. לך קראנו בלילות, ועוד נצעק ברחובות, רחם עלינו אבא הושיענו, הושיענו. תודה רבה שחזרתם אלינו, אנחנו uh, ממשיכים עם השאלות ההלכ... ההלכתיות והסוגיות הבוערות שלכם. הנה המספר כאן למטה, מספר הוואטסאפ שלנו, לשם אתם שולחים אלינו עוד ועוד שאלות uh, שמתחילות להיערם, כבוד הרב. יש כאן uh, עוד שאלה מעניינת. Uh, וכותב לנו אחד הצופים שלנו, לא מעט פעמים קורה שאנחנו הולכים לסופר, אבל הקופאית שרוצה לעזור בסך הכל, היא מכניסה לי את המוצרים לשקית. אני חוזר הביתה, אני שם לב שהבשר או העוף שקניתי נמצא באותה שקית עם החלב. האם זה לא שייך, או שאין בעיה כי המוצרים סגורים? מכיוון שהמוצרים סגורים, בעיקרון אין בעיה. כמובן שלכתחילה, רצוי להפריד שיהיה בשקיות נפרדות. שלא יהיו שניהם יחד, אבל זה לא אוסר את המוצר. זה בוודאי לא אוסר, למרות שלפעמים, אתה יודע, אתה חוזר הביתה וגם החלב קצת נפתח ומטפטף לתוך הסק. אז את... שטוף, כן, לשטוף. כן, פשוט לשטוף את זה. כן. Uh, שאלה נוספת, uh, ש... בעניין אחר לגמרי, שואל כאן אחד הצופים שלנו, איך נמנעים מבורר בשבת, והאם מותר להוציא את הטוב מתוך הפסולת או, או, או להפך? אז בוא נעמיד רגע דברים על דיוקם. כן, אז בבורר בשבת... יש לנו את העניין של uh, לברור אוכל. כשאני רוצה לברור, אני בורר את מה שאני רוצה ממה שאני לא רוצה. כלומר, אני בורר אוכל מפסולת. Mm -hmm. ביד... בוא ניתן את הדוגמה הנפוצה. גרעינים שחורים. נו, בסדר. אז זה מותר לי לקחת את הגרעין, מה שאני רוצה. אם נגיד יש לי גרעין אחד, יש לי גרעין בתוך קליפות. או, זה mm -hmm. רעיון טוב. רע גרעין אותו. בתוך קליפות. אני לוקח את הגרעין... ולא את הקליפות, כי אני לוקח את מה שאני רוצה, את האוכל מתוך הפסולת, אני בורר ביד ולא בכלי, mm -hmm. אני לא mm -hmm. בורר בכלי, אלא ביד, ואוכל מיד לאלתר. אוכל, ביד mm -hmm. ומיד. שלושה <laughs> <laughs> דברים. אוכל, ביד ומיד. מה זה ביד? ביד זה יכול להיות גם על ידי מזלג. לאו דווקא ביד, ביד. אם אני עכשיו לוקח דג שיש בו עצמות, ואני מוציא, כשהדג נמצא לי על המזלג, אני רוצה להוציא את הקוץ. מותר לי, כי זה נקרא ביד. אבל מיד. אבל מיד, כשאני אוכל. כן. מיד, תוך חצי שעה צריך... ולא עושה את כל ההפרדה הזאת, כי אז כבר נוצר פה... בדיוק. כן. טוב. זה מעניין. השאלה הזאת כן נוגעת לכשרות. האם ניתן לסמוך על כשרות של מכונות שתייה שכתוב עליהן כשר? הרי ידוע שהן מוכרות קפה באבקה, ואני ממש לא בטוח מה מכניסים לשם. תודה. אז אם יש כשרות מסודרת, אז ברור שאפשר לסמוך, אבל אם אין כשרות מסודרת, mm -hmm. אז יכול להיות המציאות טעם, יכול להיות באיזה בעיות, יכול להיות באיזה כל מיני דברים. אז לכן בוודאי... שצריך, למרות שכתוב כשר, עדיין, עדיין צריך להיזהר כאן. כן, בוודאי שצריך להיזהר. כל הדברים האלה שיש בהם אבקות, יש בהם דברים כאלה וכדומה, חייב זהירות ובדיקה. אוקיי, אה, טוב, יש לנו כאן שאלה של עמרי, שנדמה לי שהשאלה הזאת מייצגת הרבה שאלות אחרות. בואו ננסה לענות עליה, ואחר כך, אה, מה שנקרא, אה, נרד לתוך המיקרו. הוא שואל, האם מותר לקנות דג כשר בחנות שמוכרת גם דגים? שאינם כשרים. כן, אם הוא רוצה לקנות דג גולמי, לא מבושל, mm -hmm. לא מעושן, לא, לא עשוי. דג אמנון פשוט mm -hmm. uh, שאפשר לקנות בכל חמוד דגים, אבל... רוצה ללכת לשוק בגואה, בג'ורה, לא יודע איפה, מה שמה, mm -hmm. לקנות דג כשר ממקום, מבסטה, שמוכרת את כל הדגים הטרפות, מותר, אין בעיה. רק לא לקנות דג שנעשה בו איזשהו בישול או איזשהו דבר. כלומר, אפשר להיכנס, אבל מה קורה כשהחנות אה, נמצאת במרכז העיר שלך, למשל? אה, נותן כדוגמה. אחד לתוך החנות, הרבה פעמים מוכרים שם אה, שרצים ודברים שאסורים באמת למאכל. Mm -hmm. ראוי להיכנס לתוך חנות כזאת אז שלא כדי לקנות? עדיף לא להיכנס, כמובן. <laughs> המקומות האלה, צריך להיזהר מאוד, איציק, שלא להיכנס. זה ברור שלא להיכנס שם אבל אה, אם מישהו עכשיו אנוס, אין לו והוא זה, הוא, הוא נמצא במקום כזה, שאין מרא, אין מה לעשות, שהוא צריך uh, לקנות דווקא משם, אז mm -hmm. מותר. עצ... הדג עצמו לא נאסר. כן. Okay. טוב, יש כאן, יש כאן עוד לא מעט שאלות, ואני רוצה רגע איזשהו חידוד. דיברנו קודם על כך שענית על השאלה האם מותר לקנות חמץ שהיה במכולת לפני פסח, אם המכולת לא עשתה מכירת חמץ, או שצריך דווקא חמץ מאחרי הפסח. Mm -hmm. יש, יש כאן שאלות שהן דומות. כלומר, אם, אם עכשיו קנינו חמץ שהיה במכולת לפני פסח, אם, אם המכולת הזאת, וזאת שאלה מעניינת, לא עשתה מכירת חמץ בכלל, מותר בכלל לקנות ממנה? או שיש איזושהי לא בעיה. אסור. אסור בכלל, שום עשור דבר. אסור לא אפילו לא לקנות ממנה. גם אם המ... ה... נגיד המכולת עשתה מכירת חמץ, mm -hmm. ומכרה חמץ בפסח, גם אסור לקנות ממנה. כי בעל הבית תוכיח שכל המכירת חמץ שלו זה הכל שטויות. Mm -hmm. הוא לא התכוון באמת למכור. לא התכוון, אוקיי. שאלו כאן קודם האם מותר להסתפר ביום שישי, ועוד שאלה שענית עליה בהקשר, uh, בהקשר של ספירת העומר, מתי יש מועדים שכן מותר להסתפר, להסתפר בהם בכל, uh, בכל תקופת ספירת העומר? מתי יש מועדים? מתי, האם יש מועדים בתוך ספירת העומר, שעד, עד ל"ג בעומר, שכן מותר להסתפר בהם? אז uh, יש כאלו שמקלים להסתפר בראש חודש. בראש חודש. כן. Um, לגבי שאר המועדים, אז יש לנו בל"ג בעומר, בל"ד לספרדים, mm -hmm. ל"ג לאשכנזים, ויש מחמירים שלא להסתפר עד, עד חג שבועות. לגבי 아... יום העצמאות, דיברנו ב... בתוכנית הקודמת על יום העצמאות, אבל אנחנו, אני רוצה ברשותך להקדיש לזה, בעזרת השם, בתוכנית הבאה, mm -hmm. לדבר... על הנושאים של יום העצמאות, אתם יכולים כמובן לשלוח מעכשיו את השאלות שלכם לגבי יום העצמאות, גם בהלכה וגם בהשקפה. נוכל לעשות mm -hmm. על זה תוכנית uh, מסודרת, גם על uh, יום הזיכרון. כן, בהחלט. יש הרבה מה לדעת. Uh, אז, אז שאלה אחרונה בהחלט בהקשר הזה, כי אנחנו ממש לפני uh, יום השואה, ועם זה אנחנו כמובן מסיימים. Uh, מה ראוי לעשות ביום השואה? כן, אז ביום השואה כמובן... Uh, שאנחנו צריכים להשתדל להתחזק ביום הזה, להרבות בתפילה, בזמן הצפירה לקרוא תהילים, לקרוא uh, דברי תורה. כל היום כמובן, להשתדל לקרוא משניות כמשנה אותיות נשמה. Mm -hmm. משנה אותיות נשמה, ולכן uh, צריכים להתחזק ולהתאמץ בדבר הזה כמה שיותר, uh, להתחזק, כי זה הדבר שבאמת משמח. ומעלה את נשמתם של קדושי השואה. אנחנו מצדיעים לכל השש מיליון של אותם אנשים קדושים שנרצחו על קדושת השם. הם הלכו בגבורה עילאית, הם מסרו את נפשם על קדושת השם. ואנחנו זוכרים את הדבר הזה, לומדים ללוי נשמתם, מתפעלים ללוי נשמתם, וזה הזיכרון שלהם. כך הזיכרון שלהם. חקוק בליבנו. כבוד הרב, יש כאן עוד שאלה אחת שמגיעה אלינו, ממש אנחנו לקראת סיום, אבל אחת הצופות שלנו שואלת, מה עושים של, שלאדם יש, יש לו פחד? איך מתמודדים עם זה? כן, בדור שלנו זה דבר מאוד מצוי, שיש לאנשים פחד. אפשר גם להבין, עם כל הפיגועים, כל הדברים, כל הצרות שאנשים עוברים. אפשר להבין את הנקודה הזאת של הפחד. Mm -hmm. אבל איך מתמודדים עם הפחד? אז קודם כל, בוא נלך לשולחן ערוך. שולחן ערוך כתוב. אם אדם למשל יוצא מבית הכיסא ולא נוטל ידיים, אדם נוטל ציפורניים ולא נוטל ידיים. Mm -hmm. כל הדברים האלה גורמים לאדם פחדים. אז צריך להקפיד מיד בעצם ביציאה משירותים, יטול ידיים. מה... כשבן אדם נוטל ציפורניים, או שיוצא מה... אמבטיה, נטול ידיים, נטילת ידיים של בוקר כמובן. כל הדברים האלה הם סגולה לבטל את כל הפחדים. זה דבר ראשון. דבר שני, קריאת שמע. אדם שקורא קריאת שמע בלילה, זה סגולה לבטל מעליו כל מיני פחדים. והסגולה הטובה ביותר, איציק, והדבר החשוב ביותר שיש, קריאת שמע של המיטה? אמונה. אה, אמונה. אמונה. ללמוד אמונה. אין עוד מלבדו. הבורא עולם נמצא איתנו כל הזמן. אין לי מה לפחד. הקדוש ברוך הוא איתנו. הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו כל הזמן, בכל עת, בכל רגע, רוצה בטובתנו. רוצה שאנחנו נשמח. הוא רק מצפה מאיתנו דבר אחד, שנאמין שהוא נמצא לידינו. וזה העבודה. אם את תקפידי על אמונה, בעזרת השם תלמדי אמונה. כדאי, אני מאוד ממליץ, לקחת את הספר של הרב שלום ארוש, בגן האמונה. ללמוד, זה ספר שלומדים, זה לא ספר שקוראים. ספר שלומדים, לומדים עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, יש שם גם כל מיני שיעורים באמונה, ושיעורי בית, איך לעשות את ה... איך להתחזק באמונה. פשוט להתחזק באמונה. טוב, כבוד הרב, אז, אז, אז קיבלנו גם לא רק סגולה לפרנסה ממך, קיבלנו גם סגולה לביטול פחדים. הספר של הרב שלום ארוש בהחלט יכול לעזור, ולכם צופים יקרים, אנחנו רוצים להודות לכם שהייתם כאן איתנו. את מספר הוואטסאפ כבר יש לכם, אתם יכולים לשמור אותו גם בטלפון הסלולרי שלכם ולשאול אותנו שאלות לאורך כל השבוע. אז אמנם הצלחנו לענות על רוב השאלות, נשארו עוד כמה שאלות, אנחנו כמובן נענה עליהן בשבוע הבא, אנחנו איתכם. כל הזמן מוזמנים להציף אותנו, מה שנקרא. הרב ירון אשכנזי, תודה רבה לך תודה על הדברים, רבה. כרגיל, למדתי והחכמתי. שבוע, שבוע הבא, בעזרת השם, אנחנו נרצה להקדיש את השיעור ליום הזיכרון, יום העצמאות. בוודאי. אפשר, מי שיש לו שאלות, יוכל לשאול בעניין הזה, בהקשר הזה, כבר מעכשיו. שנכין את עצמנו לשבוע הבא. בהחלט. אז בהקשר הזה אתם כמובן... תמשיכו לסמס לנו, אנחנו סיימנו עוד תוכנית של הלכה אה, למעשה, תודה רבה לכם שהייתם איתנו, ערב טוב, להתראות.